זוהי ומקס החברים הכי טובים, עם ג'ימבו וסני מרצילים משחקים, מתייפה לי ובאונדו מהם נטרפים, העולם של מיקמק כולם משוחעים. סני, הכל בסדר? כן, אני חושב שכן. סני, כמו שאמרת, אתה רק צריך לשנות את הזווית ב-32 מעלות, ואז תצליח לפגוע. אני מנסה, אבל יש קשר בין הפקודה של המוח לתפקוד של הגוף. טוב, שנמשיך באימון? מה הטעם? אני וכדוראש לא הולך ביחד. חייבים להתאמן, מחר הגמר. ובגללי אנחנו הולכים להפסיד לבולי המגעיל הזה כמו כל שנה. מישהו קרא לי? אוף, בולי. אז מה לוזרים? עוד פעם המגפוץ הולך לדאוג שאני אנצח אתכם? כמה גביעים הראש הזה הביא לי. טוב, ביי חבר'ה, ניפגש במגרש. מנוול! כמה הייתי רוצה פעם אחת לנצח את המגעיל הזה. די, נמאס לי. אני לא הבדיחה של אף אחד. אני כבר אראה לכולם מה אפשר לעשות עם שכל כמו שלי. בסופר חליפה. וואו. נראה לי שאני מוכן. חבר'ה, בואו ננסה לנצח הפעם. אל תדאגו, קראתי בלילה 3 ספרים על כדוראש ועשיתי חישובים מדויקים של כל סוגי הנגיחות. אז אני משוכנע שהשתפרתי. מוכנים לאכול חול, יא לוזרים! היי! מה קרה? סני, תמשיך ככה, כל הכבוד! גדול! מזל של מתחילים! היי! לכל המקמוקים, איך החנון הזה עושה את זה? היי! פנטסטי! גדול, סני! סני, אתה גאון! כל הכבוד! פספוס! יש! מה זה היה? כמו שאתה אמרת, מזל של מתחילים. אני מכיר אותך, אתה עם ההמצאות החנניות שלך, בטוח רימית, אתה נוכל. בניגוד אליך, בולי, סני אף פעם לא מרמה. נכון, סני? בדיוק. ואגב, אם אני לא טועה, זה שייך לנו. כן, ניצחנו. וואו, תראו שם! וואו. רוקי שלי, הצילו! הצילו! חייבים להציל אותו! הצלת אותו! אתה הגיבור שלי! אתה פשוט סופר מיקמה! תודה, זה בסדר, באמת. אני חייב לעוף. מאיפה הוא בא פתאום? לא יודע, מעניין מי זה. סני, מה אתה חושב? סני, הכל בסדר? זה הגביע, הוא כבד לי. בוא, תן לי לעזור לך. הצלת אותו! סני אף פעם לא מרמה. בטח רימית! סופר מיקמן! אולי הכל התחיל ברמאות קטנה, אבל יש דברים יותר חשובים. מהיום יש למיקמק סיטי גיבור חדש. סופר מיקמק. מוכנים? מקס, שים לב! הצילו! שרפה!
מה זה בשמיים? זה ציפור? מטוס? לא, זו אמבטיה! תודה לך, סופר מיקמק. הלא דבר. הלא דבר. הלו, תחזיר לי את האמבטיה! משהו כאן לא בסדר. חייבים לעצור את המשחק! סני? איפה הוא? מצטער, יצאתי לבדוק את ההשקיה בגינה. סופר מיקמק! אני חייב לקפוץ לקנות משהו. למחשב. כבר חוזר. מה עובר עליו? סני? סני! סני! אפשר להתחיל? כן, סליחה. בטח. חייב להתרענן. 1.2 וחזרתי. מה יהיה? כבר חודש הוא ככה ואנחנו לא מתקדמים עם המשחק. מה זה השטות הזאת? זה בכלל לא שטות! זה אחד מספרי הפיזיקה הכי... אמרתי שטות! הבנת, יא חנון? וואו, תורת המגוולתים המקומטים. אתה יודע כמה זמן אני מחפש את הספר הזה? אני חושב שלמישהו כאן מגיעה התנצלות. אני מצטער, טומי, אני מצטער! בבקשה. לא, זה בשבילך המתנה ממני. אני כבר מכיר אותו בעל פה. תודה. מעולה. הקול הזה מוכר לי. מה זה? מרתק. עברה שעה מאז שהלכת ל1.2. שקעתי בספר הזה. סליחה. סליחה? על מה? על זה שכבר שבועות אתה מאחר, או נעלם, או ישן? או שכל התשובות נכונות? אני... אם כן, אנחנו קוטעים את השידור למבזק מיוחד מכיכר העירייה, שם פרצה מהומה כשבולי הבריון החליט להתחפש לסופר מיקמק ולזרוע הרס וחורבן. ועכשיו אני המלך של מיקמק! שמעתם? איך? אני לא מבין. אוי, לא! סני, זה לא הזמן לגינון, חייבים לעצור את בולי! קדימה, בוא כבר! תצחק, חכה שסופר מיקמק יבוא לטפל בך. אוי, אני ממש מפחד. יודעים מה? למה לחכות? אני אביא אותו לכאן בעצמי. מה? זה לא סופר מיקמק. בדיוק! כי מאז שאני לובש את החליפה שסופר חנון בנה כדי לרמות אותי בכדור ראש, אני סופר מיקמק. והוא עכשיו סתם סופר אפס, נכון? אני לא מאמינה! זה מסביר לאן הוא נעלם כל הזמן. אז סני הוא סופר מיקמק? קול. אז עכשיו אתה תבקש סליחה מבולי על מה שעשית לי. סליחה, בולי. לא סולח. ועכשיו, מי קם ומביא לסופר בולי 20 קילו גלידה לפני שאני הופך פה את הבניין על הראש של כולם? סני, למה לא אמרת לנו שאתה סופר מיקמק? לא יכולתי כי רימיתי במשחק, ורציתי שתחשבו שאני באמת טוב בכדוראש. סני, אצלך הראש עובד יותר טוב מבפנים מאשר מבחוץ. וככה אנחנו אוהבים אותך. חייבים לעשות משהו, מהר! אז מה נעשה? אין לי מושג. מזל שלי יש. מהר, למעבדה! ועכשיו אני רוצה ארמון! מה שתרצה, בולי. חכם על חלשים, בולי. אם אתה כזה גיבור, בוא תילחם נגדי. אבל אתה אפס, אתה כלום! אתה סתם חנון כרגיל! ואתה סתם פחדן. תכף אני אראה לך מי פחדן, תכף אני אראה לך! אולי אני מהיר מדי בשבילך? לעוף לאט יותר? אוי!
מקניק. קח, סני. אני עם החליפה הזאת גמרתי. אז אני יכול לקבל אותה? סופר ג'ימבו, קול. לא, די, החליפה הזו מסוכנת. כבר ראינו מה קורה כשהיא מגיעה לידיים הלא נכונות. אבל מי יציל את העיר אם צריך? מי שהציל אותה כרגע, ארבעתנו, ביחד. אוי. אבל אני הרצתי אותך.